שלום חברים ושלום חברות. אני כל כך שמחה לפגוש אתכם שוב כאן בגן של ישראל. איזה נעים שהצטרפתם אלינו היום. היום אנחנו בשידור אוצר בשדה ונעשה המון דברים מעניינים. אז מה נעשה היום? ראשית נשוחח על אוצרות. מרתק. נספר סיפור. ובסוף נכין גם תיבת אוצר. מוכנים? אז מה צריך להביא למפגש? אז קודם כל, אתם בטח רואים המון דברים כאן. אז אני אתן לכם גם זמן וגם להורים שלכם להתארגן, או למי שנמצא איתכם בבית ואתם יכולים להביא את הדברים. עדיף באמת שמישהו יביא לכם ואנחנו ככה נמשיך לשוחח. אז אנחנו נצטרך מספריים ודבק, אפשר גם שדכן למי שאין, רצועות של בריסטול, לפחות שתיים, צבעים וטושים, ואם אין בריסטול דרך אגב, אז אתם גם יכולים להביא דפים. צבעים או טושים, מה שאתם אוהבים, מספר דפים, וקופסת קרטון, משהו בסדר גודל של קופסת נעליים, יכולה מאוד מאוד להתאים כזאת, אם מכסה נפתח, זה מאוד מאוד יוכל להתאים. ומי שאין לו, אז אל חשש. תוכלו לעשות את זה גם אחר כך. תתבוננו היטב היטב בשידור, ונדע. אז היום אנחנו רוצים לדבר על אוצר. מה זה בכלל אוצר? בטח שמעתם המון סיפורי הרפתקאות על אוצר, על אוצרות. בדרך כלל אנחנו מדמיינים תיבה, ובתוך התיבה יש כל מיני שחיות חמדה, כך זה נקרא. כל מיני תכשיטים, מטבעות זהב, דברים עתיקים. זה נורא נורא מסקרן. אבל לפעמים גם אפשר להחביא אוצר משלנו בכל מיני מקומות ולשחק. ואפשר גם להכין מפת אוצר. אז היום נגלה ונשמע על אוצר מסוג קצת אחר. אוצר שהוא נמצא במקום מיוחד, ואנחנו נשמע עליו בסיפור שאולי קיבלתם בספריית פיג'אמה לגן, או אולי האחים שלכם, והסיפור הזה סיפרה אותו רינת פרימו. היא למעשה שמעה את הסיפור והיא כתבה אותו בצורה שהיא מתאימה לילדים, ומי שיראה את האיורים, שיהיו מיורים מקסימים, קוראים לה מאיה איש שלום, ועוד מעט גם אתם תוכלו להתרשם מהאיורים, שאני אספר לכם את הסיפור. אבל אתם יודעים, חברים, אני חייבת לגלות לכם סוד עליי. אני חייבת להרכיב משקפיים כדי להקריא את הסיפור. אז הנה כאן הכנתי לי את המשקפיים. ואנחנו כבר מתכוננים. אז אוצר בשדה שסיפרה רינת פרימו. רינת אחרת ממני. אולי פעם, ואולי לא מזמן, חי לו עיקר אחד עם שלושת ילדיו, שני בנים ובת. ליד הבית הקטן שבו גרו היה שדה גדול. בכל סתיו היה העיקר חורש את אדמת השדה, זורע בגרגירי חיטה ומחכה לגשם. בכל אביב היה העיקר קוצר את השיבולים הזהובות, שצמחו ותוכן את גרעיני החיטה לקמח. הילדים אהבו מאוד את אביהם, אבל לא כל כך אהבו לעבוד בשדה. אוף, כמה חם, אני אחכה שיהיה קצת קריר יותר, אמר הבן הבכור כשביקש ממנו האב לעזור לו לחרוש את השדה. אני עסוקה בדברים אחרים, אולי מחר, אמרה הבת, כשביקש ממנה אביה לעזור בזריעה. יש לי דברים חשובים יותר לעשות, אמר הבן הצעיר, כשהגיע הזמן לקצור את השיבולים. כך עברו השנים והילדים גדלו. שני הבנים נהפכו לבחורים גבוהים וחכמים, והילדה הייתה לנערה נבונה וחזקה. יום אחד קרא האב לילדיו ואמר להם, ילדיי האהובים, גדלתם, בגרתם, ואתם כבר אנשים צעירים.
עליי לנסוע הרחק מכאן. אתם תישארו כאן ותטפלו בבית ובחיות, בחיות המשק, עד שובי. ממה נתפרנס? קרא הבן הצעיר. מה נאכל? שאלה הנערה. מתי תשוב? שאל הבן הבכור. האב רק חייך וענה. בשדה שליד הבית, חבוי אוצר. חפשו אותו ולא תדעו מחסור עד שובי בעוד כשנה. אוצר, התפלו הילדים. איך זה שלא ידענו עליו עד היום? ספר לנו איפה הוא נמצא. נענח אב, השדה גדול. ואיני זוכר בדיוק היכן תמון האוצר. תצטרכו לחפש ולמצוא אותו בעצמכם. ביום המחורת, ארז האב בגדים וצידה לדרך ויצא למסעו. אחרי כמה ימים יצאו הילדים החוצה והביטו בשדה. היה זה סוף הקיץ והשמש קפחה במלוא עוזה. היה חם מאוד. אתם חושבים שבאמת מוחבא אוצר בשדה שלנו? שאל האח הצעיר. אבא מעולם לא שיקר לנו, אמרה אחותו. אם הוא אמר, אז בוודאי שיש אוצר. אבל איפה? שאל האח בכור. השדה היה גדול ולא היה להם מושג מאיפה להתחיל לחפש. אין ברירה, צריך להתחיל לחפור. ננחה אחות. לקחו שלושתם מאדרים בידיהם והחלו בעבודה. זה היה יום קשה. האדמה הייתה יבשה מהקיץ הארוך והשמש יקדה בחוזקה. שלושת האחים חפרו מהבוקר ועד הערב, אבל לא מצאו שום אוצר, רק אדמה ועוד אדמה. למחרת כשאכלו ארוחת בוקר, אמר האח הצעיר, השדה גדול ולא נוכל לחפור את כולו, כך לעולם לא נמצא את האוצר. ישבו כולם ותקסו עצה, מה לעשות? יש לי רעיון, אמר הבכור. אולי נשתמש במחרשה. להווה המחרשה יחדרו עמוק לאדמה, וכשיפגעו במשהו קשה, נחפור באותו מקום, וכך נמצא את האוצר שבשדה. כולם חשבו שזה רעיון מצוין. בעורבה חיכה להם הסוס אביר, שקצת התפלל לראות את האחים מוציאים את המחרשה ממקומה, ומנסים לרתום אותו אליה. אחרי כמה ניסיונות הצליחו במשימה וכולם יצאו אל השדה. הם חרשו מהבוקר ועד הערב, אבל לא מצאו שום אוצר, רק אדמה ועוד אדמה. למחרת עמדו כולם מול השדה. הוא היה חרוש בתלמים ישרים ויפים, מקצה עד קצה. אבל האוצר לא היה כל זכר. מה נעשה? שאל אח הבכור. ממה נחיה אם אין אוצר בשדה? יש לי רעיון, אמרה אחות הנבונה. אם השדה כבר חרוש, נוכל לזרוע אותו בגרגירי חיטה. זה מה שאבא היה עושה. עוד מעט ירד הגשם הראשון, החיטה תצמח ויהיה לנו מה לאכול. חשבו האחים והחליטו לעשות כדבריה. הם יצאו לשדה עם שק גרגירי חיטה, וזרעו אותם בתלמים החרושים. הימים שבהם חפרו וחרשו חיזקו את גופם. החום כבר לא הפריע. לא הפריע להם כל כך, והם נהנו לעבוד יחד. עד הערב היה השדה זרוע כולו בגרגירי חיטה. בלילה ירד גשם, וגם למחרת. החורף חלף. בכל יום ראו האחים את החיטה שזרעו צומחת, ועולה, עולה וצומחת. עד שיום אחד בתחילת הקיץ יצאו אל השדה, ומכל עבר נראו שיבולים זהובות, ומתוכן מציצים המון גרגירי חיטה שמנמנים. תראו, אמר האח הצעיר, הוא נראה כמו שדה של זהב.
שיבולי הזהב התנוצצו בשמש, ושלושתם לקחו מגלים, קצרו את השדה וערמו את אלומות השיבולים. אחר כך תחנו את גרגרי החיטה לקמח. והנה יום אחד בסוף הקיץ ראו מרחוק דמות קרבה ובאה אל הבית. יצאו האחים לקראת האורח כי רצו לקבל את פניו בסבר פנים יפות. הם התקרבו לאיש וכמה שמחו לראות את פניו של אביהם. כולם התחבקו ודיברו בהתרגשות בבת אחת. האב הביט בחיוך בשדה שכבר היה חרוש לקראת הזריעה הבאה. ביקר בשתיקה במחסני הקמח. נכנס לבית הנקי ואכל מכיכרות הלחם החמימות שהפיצו ריח נפלא. אני רואה שהצלחתם בכל מה שעשיתם, אמר לבסוף האב בסביעות רצון. אמר האח הבכור, לא הייתה לנו ברירה. מעולם לא מצאנו בשדה את האוצר שעליו סיפרת. האב פרץ בצחוק והאחים הביטו בו בפליאה. נהפוך הוא, אמר האב. מצאתם את האוצר בשדה. בעבודה קשה מצאתם אותו. השיבולים הן האוצר האמיתי של השדה. רק אז הבינו האחים למה התכוון אביהם ברוב חוכמתו. ומאחר שהאוצר שבשדה היה מופלא במיוחד, הוא לעולם לא נגמר. להפך, בכל שנה היו כולם חורשים, זורעים וקוצרים. ובכל שנה היה האוצר גדל וצומח ומתרבה. ואת גבעולי החיטה, אחרי שהוציאו מהם את הגרעינים, נתנו לסוס אביר לאכול, וגם הוא שמח מאוד ולא ידע מחסור כל ימי חייו. זה סיפור חברים על האוצר בשדה. האם הוא דומה לאותו אוצר שדיברנו עליו קודם, על תיבת האוצרות שיש בה תכשיטים או מטבעות זהב? לא. הם גילו אוצר מסוג אחר. אוצר של חיטה. ומהחיטה הם התקיימו, הם יכלו להכין לחם, למכור את הקמח, ועוד אוצר הם גילו. האם אתם יכולים לחשוב על למה אני מתכוונת? מה הם עשו יחד בשדה? האם אתם זוכרים? הם פעלו ביחד, בשיתוף פעולה. כולם זרעו, כולם חרשו, כולם קצרו את החיטה והכינו קמח. הם גילו את אוצר העבודה הקשה המשותפת. כמה נעים לעבוד ביחד ולעשות דברים ביחד. אני בטוחה שגם לכם יש אוצרות מיוחדים. אוצרות שהם פה בלב שלכם. כל מיני רגשות, חלומות, אולי תחביבים. אז מה דעתכם? רוצים שנכין יחד תיבת אוצר כזו לכל הדברים המיוחדים שלכם? אז שימו לב, הבאתי לנו כאן קופסה, כמו שביקשתי שתביאו. אני כבר עטפתי את הקופסה בניירות. זאת קופסת נעליים שקניתי לבנות שלי. ובתוך הקופסה הכנתי לנו קלמר עם צבעים, מספריים, דבק, מספר דפים, אפילו גזרתי כבר לב קטן ומין לשונית אדומה שיכולה לסגור את תיבת האוצר. וככה חיפשתי בבית אצל הבנות שלי וגיליתי מדבקות מיוחדות. ומה עוד? שימו לב, סגור שנייה ואראה לכם. שכאן כבר הכנתי ידית קטנה לתיבת האוצר שלנו. אז מה שצריך לעשות, אפשר לבקש בחלק הזה עזרה מההורים או ממי שנמצא אתכם בבית, ולעטוף בעזרת ניירות, אם אתם רוצים, את התיבה. הנה כאן אני הכנתי, השארתי חלק קטן
שהוא עדיין לא דבוק עם הדבק, ואני אראה לכם איך עושים את זה. אנחנו לוקחים את הדבק, מורחים על הקופסה ומדביקים את הנייר בצורה כזאת, הנה גם כאן. מניחים, אוקיי, את הנייר, גוזרים אותו בגודל הנכון, מדביקים ומותחים. לא חייב להדביק ניירות, זאת בחירה שלכם. אתם גם יכולים לבחור בבריסטולים, או אפילו להשאיר את הקופסה כמו שהיא. ומי שרוצה, יכול לקשט בכל מיני דרכים. למשל, הנה אני יוציא מהקלמר שלי את הטוש. אפשר לצייר. נניח שאני בוחרת לצייר לנו מין דשא כזה עם פרחים. אני מאוד אוהבת את הטבע. זה חלק מהאוצרות שלי. אפשר לכתוב את השם על הקופסה. אפשר ליצור ממגזרות כל מיני דברים ולהדביק. כמו שהכנתי כאן. אוקיי? לוקחים את הלב. אני בטוחה שבגן יש לכם, התאמנתם המון בעבודה בדבק ובמספריים. ולהגיד לכם את האמת, בטוח שהתאיבה שלכם תצא הרבה יותר מוצלחת משלי. אוקיי? ואז, כדי להכין את הידית, זוכרים שביקשתי להעביר רצועות קטנות של נייר? אז אם הבאתם, מצוין. ואם לא, מאותם ניירות שהכנתם, פשוט מאוד לוקחים את המספריים, אפשר להיעזר גם במישהו מבוגר, אם קצת קשה, ואנחנו גוזרים לאורך הדף. ואז נוצר לנו מלבנים קטנים כאלה. את המלבנים, כמו בחג סוכות שמכינים שרשראות, פשוט סוגרים אחד על השני. לוקחים את הדבק, נניח אותו כאן, מורחים בצורה כזאת, וסוגרים. ואז נוצרת לנו טבעת. אנחנו נותנים לה מין קווץ' קטן כזה, כדי שהיא תהיה כמו ידית, ושוב מורחים דבק, בצורה כזו, ובצד. ויש לנו ידית. וזאת יכולה להיות תיבת האוצר שלכם. מעניין מה תשימו בה. רוצים לראות מה אני שמתי בתיבת האוצר שלי? אז אני אראה לכם. תיבת האוצר שלי, הנה כתוב כאן האוצר של רינת, מכילה המון המון דברים שעושים לי טוב, דברים שאני אוהבת במיוחד. למשל, אני מאוד אוהבת ללמוד. אז שמתי כאן מחברת. אני מאוד מאוד אוהבת לטייל ואוהבת את הטבע. אז כדי שאני אזכור, ציירתי לי פרפר. ספר של שירים שאני אוהבת לקרוא, ואני אגלה לכם סוד, אמיתי. אני אוהבת מאוד לטייל במוזיאונים ולראות כל מיני יצירות אומנות. אז זה ספר על אומנות. אבל את האוצר הכי הכי חשוב השארתי לסוף. כאן הוא נמצא בקטן, אבל הוא הכי הכי קרוב אליי, כי בתוך השקית יש את התמונות של כל בני המשפחה שלי, שאני מאוד מאוד אוהבת, ומאוד מאוד הם האוצר שלי. אנחנו מאוד אוהבים להיות יחד. אז גם אתם יכולים להכניס לקופסה שלכם את כל הדברים שאתם רוצים, שהם האוצרות שלכם, או אפילו לצייר אותם על דף שהם יזכירו לכם, ולהכניס לתוך התיבה. אז אני מקווה שנהנתם, ובואו נראה מה עשינו היום בשידור שלנו. היום שוחחנו על אוצרות, סיפרנו את הסיפור אוצר בשדה, וסיימנו בהכנה של תיבת אוצר. ואם לא כל כך הספקתם, זה בסדר, כי יש לכם כבר את כל הדברים. או
תוכלו לעשות את זה בהמשך. אבל מה עוד אפשר לעשות אחרי שדיברנו על אוצרות? אז דיברנו קצת על החיטה וקצת על התהליך הזה של צמיחת החיטה. אז אפשר להיכנס לאינטרנט ולבדוק באמת את התהליך הזה מהגרגר אל החיטה. אפשר להכין לוח של תורנויות ושל פעילויות משותפות לבני המשפחה. ואפשר להכין גם עדנית קטנה בבית עם זרעים שאפשר לזרוע בפנים ולראות, לטפל בעדנית. ובסוף לקבל אוצר של צמח מיוחד. אז אני מאוד מאוד שמחה שהייתם איתנו היום בגן של ישראל, ומזמינה אתכם לשוב ולהצטרף אלינו. להתראות בינתיים חברים וחברות, היה לי מאוד נעים איתכם.